הייתי מאוד מאוד מפוזרת בכל מה שקשור בזמן. למרות שהיה לי יומן, עדיין הייתי מאחרת וכאילו לא מספיקה שום דבר. וכל הזמן התירוץ הוא, לא היה לי זמן, אין לי זמן. שני הסטודנטים נפגשים במוצ"ש. הסטודנט הראשון אומר לשני, נו, אז אתה מוכן למבחן מחר? השני אומר לראשון, אוי, שכחתי, אני חייב לרוץ ללמוד. נראה לכם שהוא יצליח במבחן? כדי להצליח בלימודים, בעבודה, ביחסים, ובכלל בכל תחום בחיים, אנחנו צריכים להגיע למצב שבו אנחנו מנהלים את הזמן, ולא הזמן מנהל אותנו. מי שחי במצב של כיבוי שריפות תמידי, לעולם לא יצליח למצות את הפוטנציאל האישי שלו. במיכאל אנחנו מלמדים איך לתכנן את העתיד שלנו, ברמה היומית, השבועית, ואפילו שנים קדימה. החל מרישום משימות יומי, ועד הצבת אבני דרך להגשמה עצמית. ההצלחות הדרמטיות של בוגרי מיכאל לא היו מתאפשרות בלי ניהול נכון של זמן. אז למה אתם מחכים? הזמן עובר. פתאום יש לי זמן, ויש לי גם זמן להגשים את החלומות שלי ואת המטרות שלי, שזה משהו שנדחק הצידה. איזה כיף, יש לי יותר זמן לדברים אחרים, אז הנה זה חסך לי את הזמן הזה להשקיע. ותוצאות בשטח, זאת אומרת, אני לא יכולה להתחמק מזה, זה באמת עזר לי, באמת.